שלום חברים, אני פותח עכשיו את כל המתנות. בואו נראה מה יצא לי בכל המתנות. יואו, ברולסטרס תביאו מלא מתנות. יואו, בואו נפתח את התיבה המטורפת הזאת. מה זו התיבה הגדולה הזאת? יואו, יש לי 21. זה לא כזה טוב. טוב, בואו נראה מה יצא לי. טעם אין משהו כזה טוב. יואו, 100 יהלומים יצא לי? יואו, זה מטורף זה. יאללה, בואו נראה מה יצא לי. מי זאת? זה נראה לי בי. כן, בי. טוב, בואו נראה עוד. סמל לשחקן, עוד סמל לשחקן, ספרי, סיכה, סמל לשחקן. זהו, טוב. עכשיו בואו נפתח את המתנה הבאה. אגדי. טוב. מה? כזה גרוע? טוב, זה לא עד כדי כך גרוע. טוב, בואו ננסה 10 כוכבים. פשוט ננסה ככה מלא. לא, אני לא מסתכל בעצם. טוב, אז בואו ננסה שיטה. לא עבד. עכשיו ננסה. אוי, איזה גרוע זה, לא יוצאים לי דברים טובים. אם פותחים ליד זה עושה דברים יותר טובים. אולי כן. לא. סתם דברים גרועים. יואו. יש מדהים, בוא נראה מה יצא לי. סתם ספרי. טוב. יואו, בוא נפתח את הגדי השני. יאללה. יואו, מה כזה גרוע? למה לא יוצאים לשחקנים? זהו, עכשיו זה לשחקן. ו1000 מתנות. לא, 2000. יאללה. טוב חברים, אם אהבתם את הסרטון הזה, אז שימו סאב ולייק וביי ביי.